שמישהו יביא חבלן משטרתי, כי אנחנו עומדים לגעת פה בחומר נפץ. פרשת פנחס עוסקת בקנאות. הגיבורים של הסיפור שלנו יהיו פנחס, הנכד של אהרון הכהן, וזמרי בן סלו, נשיא שבט שמעון. רגע, לוי ושמעון, שמעון ולוי, למה זה נשמע לי מוכר? טוב. אז בואו נספר רגע את הסיפור מההתחלה. בעצתו של בלעם הרשע, בנות מואב, ומסתבר שגם בנות מדיין, מפתות את עם ישראל להוללות מינית. הוללות שנגררת מהר מאוד לעבודה זרה של ממש. עם ישראל מתחיל לסגוד לבעל פאור. כפועל יוצא לבגידה של העם בהשם, מתחילה מגפה שמאיימת לחלות את כל עם ישראל. בשיא הסיפור, במעשה של התרסה, של התגרות בהשם, של חוצפה בלתי נתפסת, נשיא שבט שמעון, זמרי בן סלו, לוקח נסיכה מדיינית בשם כוזבי בצור, ועומד לזנות איתה בפתח אוהל מועד. פתח אוהל מועד. ההנהגה והעם המומים, משותקים, במקום לעצור אותו, כולם פשוט בוכים. אמרתי כולם? כמעט כולם. אדם אחד קם ועושה מעשה. פנחס לוקח רומח, סוג של חנית, ודוקר את זמרי ואת כוזבי למוות. וואו. לפני שמגיעים למסקנות נמרות, חשוב לדייק בפסוקים ולהבין שפנחס לא יוצא לפעולת נקם מיוזמתו האישית, אלא מקיים את הצו המפורש של אלוקים. הפעולה שנקט פנחס עוצרת את המגפה, ופנחס, שחזל מסבירים שעד כה היה במעמד של לוי, זוכה לכהונה. מעשה קנאי של פנחס משבט לוי שהורג את נשיא שבט שמעון מציל את עם ישראל מהשמדה. הפסוקים הבאים שולחים את ישראל למלחמה עם מדיין על הרקע הזה, על דבר כוזבי בת נשיא מדיין, אחותם עמוקה, אחותם, אחות שמעון ולוי. זהו, משם. התורה מנסה להזכיר לנו סיפור אחר שמעורבת בו אחות ומעורבים בו הצמד שמעון ולוי. הסיפור הקשה של דינה. נזכיר, שכם, שגר בשכם, חוטף את דינה בת יעקב ומתעלל במינית. בפעולה שכוללת רמייה ותחבולות, שמעון ולוי, האחים של דינה, יוצאים לפעולת נקם והורגים את כל הזכרים בעיר על רקע כבוד המשפחה. הסיפור של פנחס הוא סגירת מעגל, הסיפור של דינה. הנה גם אצלנו בסיפור, שוב רקע מיני, שוב שמעון ולוי מככבים, אבל הפעם משני צידי המתרס. נציג שבט שמעון מוביל את החוטאים, ונציג שבט לוי עוצר את המגפה. מסתבר שאותה התכונה שמתחבט אצל שני האחים שם במעשה דינה מתפתחת לשני כיוונים הפוכים לגמרי. אצל שמעון למקומות הכי נמוכים, ואצל לוי, קנאות לדבר השם. נכונות לקום ולפעול לפי הצו האלוקי גם כשכולם משותקים מבושה ומפחד. בכל האנרגיות האלה של הקנאות, פנחס וזרעו ישתמשו מעכשיו כדי שהשם יברך את עמו ישראל באהבה. אני מודה שלי לא פשוט עם קנאות. קנאות מפחידה אותי, היא סוג של חומר גרעיני, תומנת בתוכה סכנות רבות, רבות מדי. אם נודע על האמת ביותר מדי פעמים, קנאות היא רק תירוץ לקיצוניות, לכוחנות, לאלימות, ואז היא עלולה להתפתח לסכנה לאומית של ממש, כמו אצל זמרי. ובכל זאת, במצבי קיצון מאוד מסוימים, מאוד מסוימים, הפרשה מראה לנו שיש בה גם יכולת להביא טוב לעולם, כמו אצל פנחס.